עומר הקוסם, קבלו אותו. אוקיי. אפשר לעבור על הקסם. אני באופן אישי הכי אוהב אותו. רגע, אני רוצה להגיד לך שיש על זה, אחי, זה מצולם מפה, כאילו, ורואים כוסות. תשב, תשב. כי אני רוצה, רוצים לראות את הפנים שלך שאתה לא מחרטט ולא שום דבר. סבבה? כן, ככה זה טוב. נעבור על הקסם האהוב עליי, אני באופן אישי. אם תרשה לי, אם כבר מדברים עם נס, אז אני אוהב אותו עם סיגריה. סגור. סבבה? אם אפשר עם סוס, סבבה עוד יותר. תהיה קסם קודם כל ראשון. אתה רואה? סיגריה? חכה רגע, תלך אני מדליק אותה. יו בן זונה אחי, אין השטויות שלך, עומר, סלומי, הקוסם, חבר'ה, איפה אתם? סבבה. קדימה, קדימה. כן. שים לב לקסם הבא. אתה רואה פה את הקוס נס? אוקיי. עשי חצי חצי, שגם אתה תוכל לשלוט איתי. סבבה. אה, בן זונה אחי. זה עוד קסם, אתה הבאת אותו עומר, סלומי, הקוסם. עזוב, בוא נדבר קסם טוב. אוקיי, אוקיי. אוקיי. אני יכול בבקשה ללכת. כן, מה אתה? אתה יכול לעמוד, ואז ייכנס משהו. אהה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 ה
אבל זה לא מצחיק, עומר, דפוק, איפה מנת? איפה מנת? אחי, יותר כבלי מנת, יותר כבלי מנת. נו. להחזיר אותו? כן, אחי, לא, אני לא צוחק, אחי, לא יודע, תשים אותו פה איפשהו, לא יודע. אחי, אני לא צוחק, נו. מה? איפה שלחת אותי, אחי? מה אתה, אתה בסדר? יו, אחי, אני אוהב אותך, אחי. כמעט הוא לא חזר לי מקודם. תודה רבה.